שישו ושמחו בשמחת חג, מחאו כפיים. שישו ושמחו בשמחת חג, מחאו כפיים. זהו, בוא נראה, אני בודק. רגע, זה הולך, יש לו כאילו, שישו ושמחו בשמחת חג, מחאו כפיים. נהגנו ושירו בקול חזק ובמציתיים. מה אמרת? נהגנו ושירו בקול חזק. נהגנו ושירו? נגנו ושירו, לא נהגנו, לא נהגנו. נהגנו ושרנו. נהגנו ושרנו. מותר לנהוג ולשיר. למרות שאנחנו צריכים לשיר היום שיר אחר, יוסי. אתה יודע מה אנחנו צריכים לשיר? מה? והיום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. לשלומי השכן. אני מגיל קטן מאוד, אני לא חוגג. אתה לא חוגג? גם בגיל קטן, גם שאב... כי אחרי כמה שנים... גם שהדוד הגיע עם טרקטור, אמרת לו, לא, אני לא רוצה את הטרקטור החדש הזה. נראה לך שדוד הגיע עם טרקטור? דודה. היו באים כל הזמן, בן דודה. אבל בלי מטר, שהם היו באים, כבר לא היה כאילו מה להביא מטר. כל הזמן הם היו אצלנו. היה גם סטרס, אתה זוכר? היה לכם כאילו כל מיני אמונות תפלה של כאילו יבוא אורח? כן, לא לגוע בזה, זה לא. לא, מה הוא זוכל עכשיו? אם הוא זוכל, יבוא אורח. יבוא אורח. כי אתם מזרחים ואמונות גם תפלות. מזרחים. כזה, אמונות תפלות. אמונות תפלות. אמונות תפלות שיבוא אורח, כל מיני דברים שמביאים אורח. וגם פעם בא אורח בלי שהוא מודיע לפני. פתאום. כן, פשוט באים. עברנו בסביבה, באנו לבקר. מה זה עברנו בסביבה? איזה כיף זה היה פעם. כן. כל המשפחות שמו אותם ביחד. נכון, האמת שכולם ביחד, אחד ליד השני. פשוט דפיקות בדלת, דופקים לך בדלת, באים ואתה בלחץ, אתה לא יודע מי עכשיו. אתה יודע מתי זה עדיין קיים? אצל דתיים בשבתות. כן. אצל דתיים בשבתות, אין טלפונים, אין כלום, פשוט דופקים בדלת. אבל זה היה כיף כזה, שמישהו דופק לך בדלת, אתה מסתכל בעינית. אז אתה מגלה מי הגיע. נכון. מעלה מקרים אתה לא שמח, וואי, תגידו שאני לא פה, אבל יש משהו כיף בלהסתכל בעינית פתאום. לראות אותם לבושים יפה כזה, הם החליטו שמתלבשים יפה ובאים אליך. זה מצחיק. משום מה, נראה לי שאני רואה אותך בילדות הרבה מול הדלת, יוסי. הרבה מול הדלת אצל אנשים. אני רואה אותך הרבה, אחי, מסתכל בעינית. לא היה טלוויזיה, זה מה שהיה. זה היה, יוסי הייתי חולה על העינית, הייתי חולה. כל מי שעולה מבדר את עצמו. אולי תבדר את עצמך קצת? כל מי שעולה במדרגות, הייתי שומע, מסתכל לראות מי זה. אתה מציצן, זה מה שאתה רוצה. לא, גם היה, תשמע, אצלנו היה הרבה יותר אתה מעניין. חוטא במציצנות. חוטא במציצנות. אני הסברתי לך פעם, לא? אצלנו בקטמונים, בשכונה בירושלים, זה שיכוני רכבת ארוכים, אז אתה גר בבניין של כמה כניסות? רגע, אני שומע, אתה... מה זה? זה רטט של... זה הרטט של שלומי. רגע, זה הבת שלי מתקשרת שלומי, נו, להגיד לך מזל טוב. בוא רגע, נראה. שנייה. שים אותה על רמקול. צ'אמפי, טוב, את בפודקאסט. בפודקאסט. שלום לך. שרה, יש לך משהו לקראת השבת קודש? איזה דבר תורה משהו? זה וורט. ככה... יאללה, תני לנו משהו. מה רצית לשאול אותי? אם אני יכולה לעבור בבית שלך לקחת חולצה. חשבתי שאת רוצה להגיד לי מזל טוב. אתם מבינים למה אני לא אוהב יום הולדת? לא, אולי היא רוצה לשים לך משהו עכשיו בבית הפתעה. אולי זה... את רוצה להפתיע את אבא, בסדר. תקחי את החולצה, כי עד היום היא אף פעם לא ביקשה לקחת חולצה. פתאום היא רוצה חולצה. טוב, אז תשימי את ההפתעה. שימי את המתנה ואת החולצה. ואת ההוגה התחסי שלא יבואו נמלים. ולא לגוע בכלום, יאללה, ביי. מפריעה לי. אין, איזה חמודה, נפלנו עליה. איזה כיף זה ילדים. אז זהו, אני לא אוהב יום הולדת, כי זה... איזה כיף זה ילדים. כן, ילדים זה ילדים זה... במיוחד של אנשים אחרים. שהם אצלם גם, לא שהם אצלך. שהם אצלם. שהם אצל אנשים אחרים, זה כיף ילדים. אז בתור ילד שיש לך יום הולדת, זה כמו בפורים. כאילו שיש לך ציפייה כזאת מטורפת לפני הזה, וזה לא משנה מה קורה. זה אכזבה בסוף, נכון? בתור ילד. אתה מתאכזב כאילו רוב החיים לדעתי. מתנה, ואתה אומר, ואתה אפילו לא יודע מה זה. כן. אתה לא יודע מה אתה רוצה. רק העטיפה. אתה רוצה משהו בומבסטי. תן לי את העטיפה ומשהו גדול. אין שום דבר שיכול לעמוד בציפיות. לא משנה, הביאו לך מגטרון, מתקפל, לא, זה לא...
זה לא יכול לעמוד. מגטרון מתקפל, על מה אתה מדבר? אם היו מביאים לי מגטרון מתקפל, הייתי עף. מה זה, אחי? שלומי, נראה לי שיש לך נורמות. לא, יצא לי... כאילו, אם זה לא ג'טסקי, שלומי לא מרוצה. הייתי מקבל צעצועים שלא זזים. מכיר חיילים לא זזים? לא היה לך כוח המחץ? כוח המחץ, לא היה לך? לא, אני אומר, היה לי חברים, היה להם נינג'ות שכל המפרקים זזים. מכיר בובה שכל המפרקים זזים? הוא ככה. אחי, אני מקבל חייל, זהו, זה התנועה שלו. הוא לא זז. צעצועים, אחי? הוא לא זז, כן. פליימוביל, כן היה לי כיף עם הפליימוביל, אתה מזיז. אבל אני אומר לך חד משמעית, היה לי חברים עם צעצועים הרבה יותר שווים משלי, לא שאני פותח על ההורים שלי, תודה אבא ואמא, על כל הצעצועים שהבאתם לי עד היום. יש חסך? אבא ואמא, יש חסך? יש חסך? עוד מעט יש לי יום הולדת. תביאו לי את הצעצועים. אני רוצה את הפאקינג מגטרון. אתה יודע מה, פאק, אני הולך לקנות לעצמי אופטימוס פריים השנה. וואלה, תפנק את עצמך. את האופטימוס פריים שאמרתי לך? זה שאמרת. לא, אני לא צוחק עכשיו. וואי, תקנה. זה מה שאני... יפה, אז לשלומי יש יום הולדת. קודם כל אנחנו מארחים את שלומי בפרק 23. פרק מייקל ג'ורדן. מדהים. שווה. ואני בן 46, שזה פעמיים. שזה 23 פעמיים. ואנחנו 2. פחד אלוהים. פחד אלוהים. וואי. שלומי, אני בסוף הפודקאסט אני רוצה ברכה. אני רוצה גומל או לא יודע, או ברכה, כן, משהו. בסדר. אתה באת עם קישוף, בסדר, כי אתה מרוקאי כזה מחשף. יודע גם את כל המילים. מי שרואה את ההקלטה, שישים לב ששלומי הוא עם כובע, זה לא כי הוא מסתיר משהו, יש לו שיער מאוד מאוד צפוף. למי שהכיר לפני, שיער מאוד מאוד צפוף. אם מישהו צריך ללכת פה עם כובע... זה אני. אתה בסדר, אתה כבר יודעים, אתה לא מסתיר. כבר יודעים, אתה לא יודע איך אני נראה, אתה נראה מעולה. נראה מצוין. אני רוצה לשים משקפי שמש. האמת שכן. עכשיו אתה בכלל אני מגניב. נותן לוק. מגיע לך להיות מגניב. אנשים ש... בוא'נה, אתה יודע, יש לך משקפיים כמו של חופי משלטיאל קוואק. חפי, כמו של חפי. הם לא היו עגולים. חפי. הם יפות מאוד, אני מתכוון העדשה. חופני משלטיאל. חופני משלטה. שלטה, אבא אתה גם שלטיאל. שלטיאל זה שם הכי תימני בעולם. אין יותר תימני משלטיאל. אבא שלטיאל. נכון. שלטיאל קוואק. ברווז נחזן. אז יש לו גם שלו וגם של יובב, כזה, למרות שיובב יותר עגולות. נכון, זה עגול. זה יובב, נכון, זה יובב מפינוקי. אבל למרות שזה יותר עגול, יובב היה ממש עגול. אני רוצה רק להגיד משהו קטן, כי זה יושב לי על הלב. אני רואה הרבה סלבס שהם כאילו... אתה מדבר על החטופים? מדבר על סלב של פעם, אתה מדבר על החטופים, על איזה סלב של פעם, לא... מכיר חטוף משתחרר נהיה סלב? אוקיי, נו. שהם כאילו, הם בתוך בתוך אינדור, כמו שאומרים בעברית. עם משקף שמש. והם עם משקפי שמש. לא מבין את זה. ואני חושב שזה סימן מובהק לזה שהם דושבגים. או דושבג, או שהוא עשה שורות. של סמים. כי הוא דושבג. בסוף זה מתנקז לדושבג. וגם אנשים עם מוהק. הם גם דושבגס. וואו, אני לא יכול. מעל גיל 30, אם אתה עם מוהק אמיתי כזה, אני הכרתי אותך שהיה לך מוהק. אתה אחד שמכה את אשתך. היה לך מוהק, סוג של. היה לך מוהק. היה לך מועקה. אני פגשתי אותך שהיה לך מועקה. אני עשיתי תספורת מועקה. תספורת מועקה. היה לך תספורת מועקה. היה לך פה זנב כזה, ופה יותר מגולח. לא, אני שמתי את הכובע כדי להראות לכם שבמקור אני מברוקלין. אתה ברוקלנאי. שמחת. כן, זה... ואני השתדרגתי. היית בברוקלין? היית בברוקלין? לא הייתי בארהב. לא היית בארהב מעולם? גם אני. איזה... וואי, אני חושבתי שאתה... איזה מתנסה זה שמישהו אומר לך לא נותנים לנו ויזה. איזה מתנסה זה שמישהו... לא הייתי בארצות הברית. לא היית בארצות הברית? יאללה. יאללה, מה זה... מה אתה משחק אותה? לא ראית את הסמויה? איך לא ראית את הסמויה? אתה חייב להיות שם. תפור עליך, ראית את הסמויה? לא ראיתי את הסמויה. איך לא ראית את הסמויה? זה נשמע מעיניי. וואי, כן, איך לא ראית את הסמויה? אבל זה פאקינג מאסטר. סביב הסמויה. האמת היא שמלא אמרו לי על הסמויה. גם לא ראיתי את הסמויה. אתה ראית הסמויה? זה הדבר הכי טוב שראיתי בטלוויזיה. זה מדבר על מישהי שהיא סמויה? לא, זה יחידה שלמה של בכלל אין... אתה שומע סמויה, אתה אומר, מישהי מפתה אנשים, מלא זיונים. לא, זה מלא שחורים, אחי, שמתחזים להיות שחורים. זה סדרה... הם כאילו בסלאם, נכון? זה כאילו... לא, זה אמריקאי. זה בסלאם, כאילו כל מיני שמנסים לתפוס סוחרי סמים ורוצחים, כאילו... כמה עונות?
אני שמעתי על הסמויה. בולטימור זה מקום עוני? קשוח, כן. אוקיי. עד היום, עד עצם היום. איפה זה בולטימור? אני חושב שיש לה מיקרופון קסקסים. כן, זה ממני, מה זה כאן? נכון, כי יוסי ישב שם פעם אחרונה. אני הרבה פעם מסוכר. כי זה מזכיר מכונות גילוח של פעם, נכון? אתה מכיר מכונות גילוח של פעם, שזה נראה, היה פעם מכונות גילוח של פעם, היה נראות כמו מיקרופון. כמו מיקרופון, נכון. ונראה לי אנשים אהבו כזה. נכון. ברוט. שאני הייתי מה זה? ברוט. ברוט זה זה שאתה שם אחרי... הריח הזה שכל גבר ישראלי הריח. כל הגברים הזה, כאילו אני מריח טוב, זה לא שאתה מריח טוב, אני מריח סטנדרט של גבר. כולם שמו ברוט על הפנים. ברוט. כולם. בקבוק לבן כזה. זה נשמע כמו משהו שמריח לא טוב. לא, זה היה... היה זה פשוט ריח אלכוהול חריף מאוד. כן, זה כאילו, זה היה כמו לשים קוניאק על הפנים, וגם כולם נסריחו מטיים, כי כולם גם ישנו טיים. כולם ישנו טיים. נכון, טיים ואירופה. זוכר אירופה? ונובלס הקיבוצניקים, כן, זה... נובלס. וואי, נובלס קיים עדיין? כן. יש, כן, זה נובלס. היום אתה מעשן נובלס, זה כמו לעשות ג'וינט. זה כאילו, אתה שחת אחת, מרוב שזה... לא חושב שיש שם טבק, נראה לי יש שם סתם עצי אורן וכל מיני דברים. דברים שיש בקיבוץ. דברים שיש בקיבוץ שם. זה ישראלי בעצם, נובלס? זה סיגה ישראלית? זה כמו סוסיטה של סיגריות, כאילו. יש שם. אני פעם ראשונה, אגב, הגילוחים, פעם ראשונה שהתגלחתי בחיי, זה היה בטעות, סוג של בטעות. רק את השפם. היה לי רק את השפם, בדיוק, היה לי שפם כזה בר מצווה, אבל כמה שנים אחרי הבר מצווה. אני מאלה שהתפתחו... היה לי שפם בר מצווה כזה, כיתה ט' י' התחיל לצמוח. הוא היה מכוער כזה, מגעיל כזה, גם מדולל כזה. ואחותי ישבה עליי, תגלח את זה באמת זה, וזה וזה. ואז זה פעם אחת אחרי האמבטיה כזה, אחרי המקלחת, אני כזה בזה, אני לוקח את הסכין גילוח של אמא שלי, של הרגליים. אמרתי, אני רק... סתם, אני כאילו יראה כזה, אתה יודע, בזה. רק נגעתי, אחי, כל השפם ירד. דם, כל השפם ירד. בשנייה גם, אתה יודע, לא היה הרבה. ואז אבא שלי אומר לי, יסידה עם הסכין! שמע, קיבלתי שמה צעקות על זה שגילחתי את השפם עם הסכין רגליים, ואני כאילו אמרתי, וואי, מה עשיתי? כי הרי סכין רגליים, סכין בכללי זה כמו לאכול חזיר. אני אוהב את המחשבונים האלה. זה כן. מחשבוני חזיר. מחשבוני חזיר. הכל מוערך בחזיר. אתה יודע כמה... עדיף תאכל 4 חזיר ולא תעשה את זה. כן. ואל תתגלח עם סכין. זהו, אני חושב שזה כילד, לגדול בבית דתי, גם ככה אתה כילד עשו חזה. יש לך גם על זה את התוספת הנפצות. כן. למה נטלת 2 ולא 3? למה זה? איפה אתה לא בא לבית כנסת? למה אתה לא זה? לא שמרת 5 שעות? וואו, אחי, זה עוד סט שלם של חפירות. למה גילחת עם תאר? מלא בין השורות, מלא כוכביות. יש מלא כוכביות. ואבא שלך תמיד, לא משנה באיזה שלב של התפילה אתה מגיע, אבא שלך מאוכזב. וואו, חד משמעית. וואי. כן. אז מה אתה, כאילו, מה אתה מצפה? שאתה תפתח את הבית כנסת? אתה בן 7. כן. אבל אתה בטח מותר, היית בא עם ג'ינס נגיד לבית כנסת, היה מותר לך? כן. אז כבר שחרור. תגיד, אבא שלך היה מגיע אליך, אבא שלך היה נותן לך, מוסר לך את הסידור. אחי, אם הייתי בא עם ג'ינס לבית כנסת, אתה גוי. אתה יודע, גם זה ישר אתה גוי. נכון. גוי לא הולך לבית כנסת בכלל. קודם כל הוא לא הולך לבית כנסת. נכון, למה נופלים על כי זה בגלל שבגולה, הגויים הולכים לבית כנסת. עם ג'ינסים. אתה גוי, כל דבר שהייתי חורק טיפה. לא, אני בחברת חשמל. קצת מהנורמה, קצת, אחי. שם את הכיפה פה ולא בקודקוד, אתה גוי. גוי לא הולך עם כיפה בכלל. לנו היה כאילו, ואני גיליתי שגם נגיד ליפת מה היה לכם, גויים? לא, יש כאילו, אם אתה קם, לפני שעשית משהו, דחפת משהו לפה בקטע של לאכול, מה אתה ערבי? אוכל בלי לשטוף פנים? כן. היה מה אתה ערבי? כן. מה אנחנו ערבים? היה לכם כזה? כן. מה אנחנו ערבי? אוכל בלי לשטוף ידיים? אם מואק נגיד, זה היה כאילו של ערבים. כי כנראה במרוקו זה היה מאוד פופולרי. כל דבר שהוא כאילו רע, כאילו, אתה יודע, מה אתה ערבי? איזה גזעני זה. אבל זה גם לא... מה זה הריח? יש ריח רע מהרגליים, מה אתה ערבי? מה אנחנו ערבים? לא היה ערבים של פה. שב. מה זה, יש לך נזלת? אתה ערבי? הם התכוונו לערבים שאנחנו לא מכירים בכלל, הערבים של מרוקו. זה ערבים שלא מהזן של ה... הם נראה לי הרבה יותר... לא, הייתי במרוקו, באמת. במרוקו הלכת לארהב לא היית, אבל במרוקו היית. ברור, קודם כל. בוא'נה, זה הרבה יותר שווה, הרבה יותר מגניב, הרבה יותר אקסקלוסיבי. כולם היו ביונייטד סטייטס. אבל גם אנחנו כמעט במצב שתכף כולם היו גם במרוקו. תכף כולם היו גם במרוקו. אוקיי. כן. הבנתי, כן. מלא היו במרוקו. אני שמעתי מלא אנשים שהיו במרוקו. אם אנחנו כבר מדברים, אני רוצה לפנות לשגרירות מרוקו. אין שגרירות. יש שגרירות? אני לא אפנה. יש להם קונסוליה, נכון? אתה רוצה דרכון? יש רמות, נכון? יש כאילו קטע של... אני רוצה אזרחות, ואני רוצה לעשות
כולם ככה, כי... היי, על פספורט. אני גם אמרתי, יש פספורט, כולכם עם פספורט של אירופה. הנה, אני מרוקו. מי שישמע, מה ייתן לכם? זה פספורט, אבל כאילו, הנה עכשיו רודפים אחרי כל היהודים, יש עכשיו עוד פעם שואה, לא נראה לי מקום טוב לברוח אליו מרוקו. מרוקו זה מקום טוב, אתה אומר? מרוקו אין בעיה. תכלס, אתה לא תבורח למרוקו. דרכון מרוקאי פותח לך דלתות במקומות אחרים בעולם בעצם? לא נראה לי. סוגר אם כבר. הוא סוגר לך עם מנעול. סוגר וסוגר. לא נראה לי. הקטע של מרוקאים עצמם, המרוקאים הערבים, אין איזה עניין סביבם, אין איזה סטיגמה סביב המרוקאים עצמם. הם סתם ערבים כמו כל הערבים. הם לא קוראים לעצמם ערבים, הם קוראים לעצמם מגרבים. מגרבים. שזה כמו המגרב, אבל מה זה? המערב. הם המערב. מגרב זה מערב, אוקיי. אז מוגרבי זה אנו מערבי. מוגרבי, כן. מוגרבי זה משהו שלומדים עליו בהיסטוריה כזה, נכון? מוגרבי. ליד, אם היו מוגרבים, ממלוקים. ג'רמלוקים. כן, כל מיני טטרים. הטטרים. הטטרים. הם הביאו בוא'נה, הייתי רוצה להיות טטרי. את הטטרי. זה נראה לי, ידע, מה זה מגניב? גלי טטרי. אני טטרי, גלי טטרי. גלי טטרי. היה טטרים כאילו? היו טטרים. מה הם עשו הטטרים? הם סוג של... איפה הם היו? שבטים טורקים כאלה. כן? לפני העות'מאנים? כן, הם פלשו לאירופה, שאירופה הייתה בחשכת, מכיר חשכת אירופה? בחשכת אירופה. מכיר חשכת... לא, היה שלב שאירופה היו נבערים. נבערים חבל על הזמן. בטירוף. לא, תשמע, אירופה לקח לה איזה 1,000 שנה להתייצב. אם אנחנו כבר מדברים על אירופה, אני רוצה לפנות לשגרירות אירופה. שגרירות אירופה בישראל. שגרירות אירופה. חבורה של צבועים. האירופאים. בואו לא ניכנס לזה, בואו, נמשיך הלאה. יאללה, סגמנט. זהו, אם בית כנסת, רק רציתי להיזכר, אתה, אבא שלך, עכשיו היית מאחר לבית כנסת, היית מקבל כבר, אם אתה יודע שהוא ממש עצבני, נכון? אתה נכנס, הוא לא מסתכל עליך, הוא רק נותן לך ככה. את הסידור, כן. את הסידור פתוח. כן, כן. כך, נותן לך את הסידור, פתוח עם המקום של הזה, אתה גם טמבל, אתה לא תמצא את זה. אתה יודע מה? זה כל כך נכון האיחורים, אבל לבית כנסת, וואו, אבא שלי ישב עליי על זה. אחד ההבדלים בין בית כנסת מזרחי לאשכנזי, זה שאתה נכנס כזר לבית כנסת... אשכנזי? לא, אשכנזי, אל תבלבלו אותי. אז מה אתה רוצה? אני ידעתי מה אני רוצה להגיד. אז לא, אנחנו לא מדברים. עכשיו אני לא זוכר. בית כנסת? אתה נכנס לבית כנסת כאורח, כזר. לבית כנסת מזרחי, אתה פותח, אם ישר קולטים אותך שאתה אין לך מושג מה קורה, אתה לא יודע איפה, מישהו ישר יעשה איתך טרייד. הוא ייתן לך את יערכו אותך יפה. נכון, יש את הטרייד, יש את הטרייד. הוא לוקח את זה. לא, גם יש כיפות בכניסה. אני אוהב את הטרייד. יש כיפות בכניסה, יש כאילו מבינים. הטרייד אני מאוד מעריך, כן. מאוד מסורתיים. וזה יפה, אם כי גם נותן לך להרגיש כמו... בכנסת אשכנזי נכנסת, הפוני לא יושב טוב, אתה גוי, צא החוצה. אתה גוי. וואי. אתה גוי. יש כיפות פה? אתה גוי. למה באת בלי כיפה? למה באת... אין פה כיפות ספר. נכון. זה גם החרדים. האמת שאני פעם הייתי בחרדי, הייתי ב... החרדים זה רק אם אתה עובר ברחוב שלהם. אתה גוי. אבל סבתא שלי... נאצי. סבתא שלי הייתה גרה במקור ברוך בירושלים, זו שכונה שהיא פעם הייתה כזה... סבתא שלך מרוקאית? היא מהצד היותר אשכנזי, אבל היא מרוקאית. היא קנתה לך את המגטרון? שלא קנתה לך. לא קנתה לי מגטרון. הסבתא שלא קנתה לך את המגטרון. היא הייתה נותנת לי 50 שקל במעטפה בימי הולדת, זה מסתר קבוע, והיא הייתה כותבת מזל טוב. 50 שקל של שנות ה-80. היא לא הייתה יודעת לכתוב עברית, היא עדיין חיה. היא לא יודעת לכתוב עברית, עדיין חיה. בוא'נה, יש לך סבתא? יש לי סבתא, גרה ב... כמה אתה? כפרה עליה, אישה חזקה. כפרה עליה, לא, שתחיה עד 120, נראה לי אצלה צריך שתחיה עד 140, בת כמה היא? היא התחילה בגיל צעיר את כל הסיפור הזה של ילדים וזה, גיל לא צעיר ממש, 19 כזה. כפרה, סבתא, בת כמה היא? אז היא בת, נראה לי 90 פלוס. בוא'נה, יש לך סבתא? איזה מצחיק, זה מתקשר אליה בחגים, להגיד לה מזל טוב, אני מתקשר לדודה שלי, ולפעמים, ואז כאילו מנסים להחזיר אותי בתשובה, אני צריך לעבור שם איזה מסכת, כאילו. זה לא ישר אתה מגיע. זה כמו משחק מחשב, אתה צריך לעבור... צריך לעבור את השלב של הדודה. יוסי, למה אתה לא זה? נו, מתי אתה חוזר? כאילו אתה גם הלכת, ומתי שאתה אמור לחזור? עזבת את ירושלים, אתה פשוט עזבת את התשובה, כאילו, ומתי שאני אמור לחזור. אז אצל סבתא שלי בשכונה, זה נהיה שכונה חרדית, והייתי עושה לפעמים שבתות אצל סבתא שלי. עכשיו, כמו שאתה אומר, הייתי נכנס לא עם ג'ינס, היה לי כאילו אלגנט, לא שחור לבן. אוקיי, לא... אתה מבין, היה לי חולצת תכלת. כן, כן. עם מכנס לא שחור.
נכנס כחול נייבי, כחול נייבי. כחול נייבי, בדיוק, נכנס. קודם כל אהבתי תנוק. כחול מכנסיים כחול. עם פנסים נהפוך כזה. חולצת חל. בטח יצאו עליך, מה באת לחפש בחורות? לא כחול, באת לחפש פה בחורות? זה מה שאמרו לך? אבל זה בערך מה שאתה מקבל, אחי. כל הבית כנסת, אחי. מבטים. וואי. אהרון תורה שם, וכולם... קודם כל חרדים בכללים בוהים. מאוד אוהבים לבעוט. אחי, חרדי יכול לבעוט בך עד שתיכנס הביתה. כן. כי הם מוציאים עליך את מה שהם לא בואים על נשים, כי כאילו על נשים הם עושים ככה, נכון? אז הם צריכים לבעוט על גברים. אז אתה מקבל את מה אחי, ביאגה, בלי כאילו, אתה יודע, מין כזה בעיית פוליטיקה, של כאילו להיות פוליטיקאי בבעיה. שהוא מסתכל עליי, אני לא יבא. לא, אתה מסתכל עליו והוא פשוט... כאילו הוא סורק אופטי שאמור להבין מאיזה חומר אתה עשוי. מלווה אותך במבט, בעייה, שמה, חרדים בוהים, מה זה הבעייה הזאת? עברתי בדרך לפה, מיהרתי נורא, הלכתי מהר, סתם לא הלכתי, הייתי עם הקטנוע. כי אני כבר לא הולך ברגל. זה לא הגיל, די. זה לא הגיל. והרימה של ספרים, אני רואה הרימה של ספרים, אני נהיה מפגר, אז עברתי על זה, מצאתי כמה דברים נורא יפים, ומתוך אחד הספרים נפל מכתב. עכשיו, וואלה. אמנם יש את חרם דרבי גרשום, שאומר שאסור לקרוא מכתב של מישהו אחר. באמת? כן. וואלה. אסור? אחת החרמות באמת? כן. בוא נעס, כאילו גם החרם שלו זה לא להתחתן עם עוד אישה. הוא היה בקטע של חרמות. הוא מחרים. מי זה האיש המבאס הזה? אם הוא היה חי היום, הוא גם... הרב מבאס מאוד. אבא שלי היה כזה, אבל לא בחרם, באסור. כל דבר היה אסור. גם דברים כאילו... אם יש לך איזה משהו שאתה לא יודע מה עושים... ספק אסור. ספק אסור. אסור. אז אומנם אסור, אבל בגלל שאנחנו פה משעשעים את הציבור, והציבור עבר תקופה לא פשוטה. כמות המכתבים שאני קראתי של אנשים אחרים, היא לא נתפסת. זה שעשוע. אז אני לא, אם יהיה פה איזה שם... דברים אישיים, אם הוא היה חי היום, הוא היה מחרים את ביבי. שימו לב, קודם כל, התאריך הוא 29/11, 1985. וואו, מדובר פה במסמך בין 30 שנה. 40? זה כמו מכתב בבקבוק, רק בספר. רגע, כמה זה? 40 שנה? אחי, זה מכתב בין 40. אתה מצליח לקרוא? מה יש שם? וואו. הייתי בן... קודם כל, תראו את הדבר הזה. שי, אתה רק נולדת, אחי, היית בן שנתיים. יש כאן הקדשה בסוף המכתב, לכל משפחת שבתאי, להתראות מאליהו, האוהב אתכם מכל הלב. זה מכתב מיד אליהו. מיד אליהו. הוא היד! זה מכתב מיד אליהו. בבקשה, בואו נקרא את זה. נכתב בידו של אליהו. בואו נראה אם זה בכלל מעניין. לאמא היקרה מאלי. זה שני מכתבים. לא, אליהו. נכון, שכחתי שאלי זה קיצור של אליהו. אתה יודע. 46. אני מכיר איזה אחד שכולם קוראים לו שלומי, אבל השם המקורי שלו זה שלום. אמרתי לו, בוא נראה. נכון, שלום ושלומו, נכון. זה לא יפה. כן, זה כמו שי, אבישי, ישי. מה זה? אני יש לי בני דודים עד היום. מה שלומך, אבישי? זה לא אבישי. סליחה, ישי, מה שלומך, ישי? החליטו שאתה קיצור. לא יודעים איך קוראים לי. הם עוברים קודם כל על שמות הדוסים, ואחר כך מגיעים אני אומר לו, לא, זה לא זה. אבשלום, אתה יודע, הם מתחילים להתרחק. שעניין? לא, היית באזור. תחזור לאזור שהיית בו. שייסטר? איך בבית ספר, אתה יודע, אני בן 42, איך בבית ספר, אתה יודע, הם לא, אחי, הם בני דודים כאלה מנותקים. אוקיי, אנחנו איתך, שלומי. שלומי. אני לא חושב שהייתי בשיחה כל כך אסוציאטיבית בחיים שלי. כאילו, אם עכשיו תעשה את העריכה ותנסה לעבור על כמות הנושאים שדיברנו עליהם, זה כבר מגיע ל-50 לדעתי. תמיד זה ככה. אוקיי, לאמא היקרה מאלי. אני עכשיו... בשוחות. שוכב וחושב, לא, סתם. איך הוא שכב? אני עכשיו שוכב וחושב עליכם בבית, ליבי מלא געגועים לראותכם, אנו ממתינים למסדר של שבת בשעה 5 בערב, ולאחר מכן אנו משוחררים עד 8 בבוקר יום שבת. נו, זה ממש במסדר. אני תקוע פה בבסיס בשבת, ואני מאוד מאוכזב, אולם... מוכרחים ללמוד לקח. הוא קיבל שבת. מוכרחים ללמוד לקחת טבסה בסבבה, שיש פה מנעד של משלב לשוני. כן. יש לו גם גבוה, גם נמוך. וגם נמוך, טבסה בסבבה. זה גם לדעתי בין הראשונים שהשתמשו במשפט הזה. הוא גם אלי וגם אליהו, אתה מבין? אני אוהב את אליהו. אני משתוקק לא סתם קיבל שכונה. כן, בדיוק. אוקיי, איפה אנחנו?
בוא, אני מקווה שהוא לא יאזין לזה, יתבע אותנו. שלומי, חבל שאין לך משקפיים. כשקוראים מכתב צריך משקפיים. אתה רוצה שאני אקרא? לא בגלל שאתה צריך משקפיים, בגלל אתה רוצה שאני אקרא? הסיגמנט הזה שזה נותן... כן, שי צעיר, שי צעיר. אוקיי. אתה רוצה לתת לילד לקרוא? כי ברור שזו שבת ראשונה, וואי, זה שבת ראשונה שלו בבסיס. איזה חמוד. איפה הוא משרת? תכף נראה, ברור שזו שבת ראשונה בבסיס, ולא אחרונה. היה לנו היום שקם, וקניתי כל מיני דברים, קשקושים, פיצוחים וכולי. בדיוק ברגע זה צועק תורן שלנו שנשארו רק 9 דקות עד למסדר. וואי, בא לי, זה עושה לי עוד 50 שנה, שמע, עוד 50 שנה אנשים ימצאו הודעות וואטסאפ ששלחו, אתה יודע, זה כבר אין מכתבים, זה לא כבר... תרים טלפונים מלא. מי כותב מכתב? תזרקו רמה של טלפונים בפח. מלא שחיילים עכשיו שבמלחמה שנפלו, כי בלי קליטה ושירו מכתבים לפני, כן, לפני שנכנסו יש מכתבים, נכון. כתבו מכתבים. טוב, האימונים אינם קשים כל כך, אולם לא מלקקים דבש. אני מת על זה, זה פשוט, זה מכתב אדיר, אולם. מי כותב אולם? אולם, פעם... 85, עדיין לא, זה שפה. אחי, אתה תראה כתבות בטלוויזיה. שים לב, אוכלים הרבה חרה. פרגנת ולפני, אוי, אליהו, אני חולה עליו. סוכות שנה שעברה, ישנו אצל אח של יפת, הוא ארגן לנו איזה בית של דתיים בנוף הגליל, בנצרת עילית, וישנו בבית, והיה כאילו דברים שהילדות תולות שם, הייתה שם ילדה בת 9, שלחתי לך את הצילום של זה. של הרבנים, שכאילו דברים שהמטרות שהיא רוצה, של מה שהיא רוצה, והיא רוצה להיות גדולה בתורה, כל מיני כאלה. אתה יודע, אני אומר, איזה חמוד זה, זה חמוד. אבל תחשוב איזה קטע זה, אם ישו היה בא מנצרת עילית, ולא מנצרת. כאילו, הוא היה דתי, הוא היה יהודי. הוא היה יהודי בעצם. הוא היה גם מת יהודי. אבל זה כל זה היה כאילו... זה משנה. Jesus from Nazareth elite. מה אתה רוצה? אתם רוצים זה? קודם כל, פרשת השבוע, פרשת נוח. נוח שווה. נוח שווה. נוח אנחנו אוהבים. ספר בראשית, ספר כיף. ספר בראשית, כן. אחר כך כל הספרים, כאילו שמות, עוד סבבה, יציאת מצרים וזה. מתחיל סבבה. אחרי זה מתחיל תרחנים, החוקים והזיות. תעשה את זה, 7 אמת, זה. תביא עוד סיפורים. תביא את הנייר הכסף. ואז חוזר להיות מעניין ביהושע השופטים. כן. נכון. כי ויקרא יש כל מיני כאלה שפשוט הנחיות שאמרו, בצלאל, תעשה טובה, תביא לי 4 עמוד, כן, בדיוק. תקע לי את הזה ויקח את הזה, כל מיני הנחיות. ספר לקבלנים. ספר לקבלנים, כן. ספר קבלני. אז בין בראשית לנוח, יש איזו הרצה של איזה 6,000 שנה בדקה. כן, בשנייה. ואז הוא ילד אותו היה בן 900, הוא ילד אותו היה בן 800, הוא ילד אותו היה בן 700, הוא ילד אותו נוח. איזה באסה, כולם פה נוראים, בואו נציף את העולם. כן, איך דילגתם את כל רוב החיים, רוב האנושות, כאילו, דילגתם בחצי עמוד. האמת ששמעתי איזה רב אחד מדבר על זה אומרים שהדינוזאורים, נכון? שלא מוזכר דינוזאורים בתורה, אבל בראשית... התנינים הגדולים. התנינים הגדולים, והקשה, סגרת את הפינה. התנינים הגדולים. סגרת את הפינה. נוח, היה לנו דיבור על נוח. אתה רוצה שנגיד את זה עוד פעם, למי ששומע את הפרק מחדש? היה לנו כל מיני שם, חם, יפת, היה לנו כל מיני אנטי-יפת. היה לנו אנטי-יפת. זוכר, אבל זה היה בפרק האחרון. שם נולדו האנטיפטים הראשונים. האנשים שלא אהבו את יפת, כן. משם נולד אנטיפט, אנטי-יפת. כי יש אנטישמי, זה על השמים, זה שם. אנטי-חמי. אנטי-חמי, נכון, אנשים שלא אוהבים את חם. אנטי-חמי. שמע, 40 יום, תגיד, 120 שנה, תשמע, קודם כל אני, וואו, איזה התמדה. איזה התמדה. 120 שנה. אחי, אני לא מתמיד בלערוך, אנחנו לא מתמידים, בפודקאסט המחורבן הזה אנחנו לא מתמידים. 120 שנה. הבן אדם 120 שנה בנה אונייה. מוציא עצים. בנה ספינה, יחטה גדולה. תיבה. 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 לא, אבל זה גם כבר לא תיבה. תיבה זה תיבה. תיבה, איך הגעתם לקרוא לזה תיבה? כן, זה ספינה ענקית. ספינת נוח. ספינת נוח. ספינת נוח. מה זה תיבה? נכון, זה לא... בנה תיבה. זה לא תיבה. אתה יוצא לקרוז בתיבה? כן, זה תיבה. זה תיבה, נכון? תיבה זה דבר קטן. נגיד גג... תיבת משה. גג 1.5 מטר גובה. גם זה, משה זה גם היה בתיבה, לא? משה בתיבה. נכון, איך בדיוק? איך משה בתיבה ונוח באותה תיבה. לא יכול להיות. יש איזה זילות של המונח. נראה לי היה לשם כולל לכלי השייט. איך קוראים למשהו שצף? תיבה? תיבה.
סגרתי לנו קרוז בתיבה. כל דבר שהוא צף זה תיבה. ואז כאילו מביא תיבה קטנה, זה לא... בוא'נה, יש שם גופה צפה. לא, תיבה צפה. תיבה צפה. זה תיבה צפה. אז פרשת נוח, יפה, לא היה פה שום דבר, היה... לא, כי כבר דיברנו על נוח, זה חוזר על עצמו. אני לא מצליח להבין איך רבנים כל שנה מחדש. מה דיברנו על נוח? זה נחמד לרבנים, הם פשוט מריצים את הסיפור מחדש עוד פעם. אתה מכיר את זה שיש להם כאילו כל מיני הכותרות. הרב אמנון יצחק מתווכח עם מדען מפרופסור ומוכיח לו שהוא טועה. הם כל מיני ויכוחים כאלה. הרב יוסי מזרחי בוויכוח עם כומר, מה אכפת לי? הרב אמנון יצחק, למה אני הולך להתנצר? לא, הם גם רושמים, הרב אמנון יצחק, VS, פרופסור. כן. כאילו הוא יודע מי זה VS. כאילו הוא יודע מה זה VS. מה זה ה-VS? מה זה ה-VS? זה לא קהל שיודע מה זה VS. אני לא יודע מה זה VS! אני לא יודע מה זה VS! זה ויזמיר. ויזמיר, כן. מעניין מה... האמת היא, מהצ'אט לא שאלתי שאלות דת. מה אתה רוצה? מה? זה הדבר הראשון עד עכשיו לא התעסקתי בדת. מה, שואל אותו מלא. כן? עושה לו הגבלות מזה. ומה, הוא לוקח צד? מה זה לוקח צד? אני אבל שואל אותו כבוד על... הרב הוא האדמו"ר צ'אט, או שהוא כאילו... לא, אבל אני לא שואל אותו שאלות הלכתיות, אני יותר דברים כאילו, אתה יודע, סתם על רבי נחמן ועל דברים כאלה, ורבי נחמן ודברים כאלה, זה מאוד דומה לבודהיזם, זה מאוד דומה לדברים אחרים. אבל נגיד ההלכות, מעניין, בטוח שאפשר אתה בטוח יכול לאמן צ'אט, שיהיה כמו רב כזה, אתה יודע, נותן לו את כל ההלכות, במקום שכל השאלות רב המטומטמות האלה. הוא יודע הכל, חביבי, הוא יודע הכל. הוא יודע הכל. אני שאלתי אותו השבוע אם יש מצב שהאדם יוכל לעוף מתישהו. בלי בלי כלום, שום דבר. מה הוא אומר? שלא. איזה מוריד, איזה מוריד. אתה בטוח? אחי, זה כל כך בייס אותי. הוא גם פירט את זה, אחי, הוא ממש פירק. איך אפשר, כי הוא אומר ככה, אתה צריך שהאוויר יהיה יותר סמיך, אתה צריך... ואתה מסתבר שאתה צריך שרירים מאוד חזקים בשביל לעוף. להחזיק את עצמך באוויר, ואני ניסיתי, אני ישבתי איתו לנקודה הזאת, ועדיין לא הצלחתי להבין למה אני צריך שרירים כל כך חזקים בשביל להחזיק את עצמך באוויר, כאילו. אז איך הכנפיים זה החלק הכי טעים בעוף? שאל אותו את זה. מה זה איך הכנפיים? כי זה תרנגול, הוא לא עושה כלום עם הכנפיים שלו. לא יודע למה קוראים לזה כנפיים בכלל. זרועות קטנות. זה לא כנפיים. אין שום קשר לכנפיים בתרנגול. באמת, תרנגול לא מסוגל לעשות כלום עם הכנפיים שלו. בגלל זה אני שנים חשבתי על מיזם לטבעונים, שכאילו טבעונים בקטע מוסרי, שהם לא רוצים לאכול חיות בקטע מוסרי, לעשות, נכון, עכשיו לטעה, אתה מוריד לה את הזנב, היא מצמיחה זנב חדש, נכון? אני מחבר תרנגול עם הגן הזה של הלטעה, ואני רק מוריד לו כנפיים. אתה מבין? זאת אומרת, אני כל פעם מוריד לתרנגול את הכנפיים, הוא מצמיח כנפיים חדשות, אני לא הורג את התרנגול. לא הורג את התרנגולים. כמו בספיידרמן, מכיר שאתה מביא דוגמאות מעולם... זה כמו בספיידרמן. כמו בספיידרמן, שאתה מגדל... כמו בספיידרמן, עם האיש הלטאה. נכון, יש איש לטאה. אני חשבתי שאתה הולך... אם חותכים לו איבר, הוא מצמח. זה דוקטור שנמצא במעבדה שם בבית ספר, יש לו איזה מורה כזה, אתה יודע, מכיר בבתי ספר אמריקאים? שתמיד נסחף גם כזה עם ה... תקציב אחי למעבדות. נכון, כן. מכיר שהם איזה מעבדות וכלכלת בית, יש להם כל מיני שיעורים הכי כיפים בעולם. עם תנורים ועניינים. כן. אז יש לו שם מורה בזה שהוא בלי יד, מדען כזה, והוא ממציא תרופה איך לגדל לעצמו את היד. ואז הוא הופך לזה, משתלט עליו מן הסתם, והוא נהיה רע. הוא הופך ללטאה. אז איך אתה חוגג את היום הולדת, שלומי? יש חגיגות בפתח? או פשוט... לא, אני לא... לא מציין, לא חוגג? כן, נגיד, אני לא... זה פעם, כשרק פתחתי את הפייסבוק, שזה היה לפני, נראה לי, 3 שנים, 3 שנים. 3 שנים פתחת את הפייסבוק? כן, לראשונה, כן. וואלה. הייתי חייב, גם את זה לא רציתי. עד לפני 3 שנים לא היה לך פייסבוק? נכון. מדהים. לא היה לי פייסבוק עד לפני 3 שנים, הייתי חייב כי הוצאתי את הספר שירי ילדים המצוין והמומלץ שלי, במימון המונים, והבחור שליווה אותי אמר לי, לא, חביבי, אתה חייב. לפני שהיה פייסבוק, היה חבר'ה, משהו כזה, נכון? היה כלום, היה מסנג'ר אולי. מקושרים. משהו כזה, כאילו, ואמרו לי, סיפרו לי על הרעיון הזה, של איזה מגניב, יש כאילו משהו שאתה יכול כאילו להתחבר אליו, ואנשים מהעבר שלך, כאילו, עצם הרעיון הזה, למה אני רוצה אנשים מהעבר? אין אף אדם מן העבר, אני לא רוצה, אם הם בעבר שלי, זה אומר שאני לא רוצה... כנראה שהם סיבה שהם בעבר. בדיוק, אני לא רוצה שום קשר אליהם, לא מעניין אותי החיים שלהם, והם לא צריכים להתעניין בחיים שלי, זה כמו פגישת מחזור, זה תמיד, זה למה ללכת? למה ללכת, זה גועל נפש. וואי, יש לי פגישת מחזור עוד מעט של החבר'ה שלי מהילדות. אל תלך, זה רק כאילו בשביל... זה לא רק החבר'ה מהילדות, אתה יודע, זה לא שזה החבר'ה מהילדות, אתה יודע, ה-10-15 חבר'ה שאתה יודע, הגרעין, כי תמיד יש גרעין מסוים.
זה כאילו הם רוצים לעשות מפגש של כולם, כל מי שהיה בשבט שלנו בבני עקיבא. ומי מארגן את זה? יש שם אנשים שלא החלפתי את המילה, גם שהייתי שם, גם שהייתי איתם בזה. אז אתה תלך ותראה אותם קרחים ושמנים וזה. מי שמארגן את זה, זה בטוח הבן אדם הכי דחוי שהיה אז. והצליח. הכי דחוי, והוא עשה את זה ביג טיים, עכשיו הוא בהייטק, כל ההצלחות שלו, כל מה שהיה לו בראש, אני רוצה להראות לך, אולי בתיכון. אבל אולי מישהו אחר דווקא זה ערב בעצם? זה מפגש בעצם שאתה צריך? ומבחינתו זה מחייל לו את ההצלחה. הוא כלום בחיים, והוא מחייל לו את ההצלחה. הוא התחתן והביא ילדים, והוא היה צריך כאילו... ואתה רק צריך לקבל את האישור מהאפסים שלמדו איתך בגיל 14. זה מפגש? דחילק. זה מפגש? תיקח פסיכולוג, למה צריך מפגש? נכון, זה יכול בפייסבוק, תעלה בפייסבוק תן לי להשחיל מילה, קושי לי מכנס. רברק אף. קושי לי מכנס. תן לי להשחיל מילה. שעה, איזה מפגש. אתה מבין? הוא משחיל מילים כל הזמן, ובגלל שהוא אשכנזי, הוא חושב שהמילים שלו יותר חשובות. אני חושב שנעצור, נתעכב רגע על הקושי לי מכנס. קושי לי מכנס זה טוב. קושי לי מכנס. על שם עודד מכנס, השחקן. קושי לי מכנס. מה שאני רוצה להגיד שהמפגשים האלה זה בעצם ערב של מלא מלא מלא, אבל מלא סמולטוק. סמולטוק, וואו. ערב של סמולטוק. ואתה בכלל ימני. גם אתה צריך להסביר את עצמך. לגמרי. בדיוק. מלא סמולטוק. למה אין רייטוק, רק סמולטוק. רק סמולטוק? זה... כן, בגלל זה קשה. הביג טוק, היה כרטיס. בגלל זה קשה, שזה סמול טוק זה קשה. קשה מאוד. רייט טוק זה כאילו, אתה יודע, הרבה יותר משוחרר, תגיד מה שאתה רוצה, דבר על גזענות, דבר על זה. הסמול טוק מאוד מצמצם לך את השיח הסמול טוק. ממש, וכל אחד צריך להראות את ההישגים הנדרשים שלו, וכל מיני... וזה כאילו, אתה גם... אתה בא, פוגש קבוצה, 2-3 אנשים, דבר איתם, עובר קבוצה, אתה צריך בעצם גם לעבור את אותו סיפור, וגם... בכמה קבוצות, זה וואו, זה... וגם אם אתה לא מצליח בטירוף, אז אתה צריך למצוא איך אתה מנתב למקומות הספציפיים שבהם הצלחת, אתה תוך כדי, כן, אני עושה איזה 15 מתח, אתה מנתב את השיחה לספורט. מה, אתה מתאמן? אני עושה איזה 15 מטר. כן, עושה. פתאום אתה קולט שמולך עושה טריאטלונים וזה, אתה גם אפס בזה. שמע, כל מפגש מחזור לפי דעתי הוא תרחנות, מתרחן, לא משנה ממה זה. גם אם עכשיו החבר'ה שלי מהישיבה התיכונית יעשו מפגש מחזור, גם, אתה יודע, זה כאילו, שוב, אם יש ערב, אתה מגיע ויש איזו תוכנית. כן. יש תוכנית מסוימת, אני יודע מה, שאתה עכשיו, אתה יודע מה, אולי מביאים איזה מישהו שגם, אתה יודע מה, לא יודע מה, יביאו סטנדאפיסט, יביאו רומז, יביאו איזה סטנדאפיסט. בתשלום. בתשלום. לא, נראה לך, הדבר האחרון שבא לי לעשות זה להופיע, אתה יודע, אני מאמין... לפעמים יש אנשים שאני מקבל בקשות כאלה, מוזרות לחברים, שהם כאילו שולחים הודעה, נגיד, קיבלתי כמה פעמים של חברים שיש להם יום הולדת, חברים טובים, והאישה רוצה לעשות להם הפתעה. מה אתה אומר, אולי תבוא ותופיע לכל החברים שלך בעצם? חמוד, זו מחשבה מאוד נשית. תעמוד כולם, תעמוד פה מול 20-30 אנשים, ופשוט מול חברים הכי טובים שלך, ותעמוד ותעשה להם סטנדאפ, מה אתה אומר? זה לא, כן, זה לא חוסר הבנה, מי שלא מכיר. זה חוסר הבנה, אתה יודע, אני כאילו, ועכשיו אתה אומר לעצמך, מה אני... אתה מתחיל לאכול סרטים, אני מפחד, אני לא רוצה לעשות להם זה. לא, זה לא מתאים פשוט, הם חברים טובים, אני רוצה לשבת איתם. זה לא מתאים, כן. למה את לא מזמינה אותי ליום הולדת לשבת עם החבר'ה? אתה לא רוצה להופיע? טוב, תודה בכל אופן. מה אם להזמין אותי ליום הולדת כחבר ולא כסטנדאפיסט? את זה פעם הבאה תציע לה שאתה... תבוא כחבר בתשלום. אבל ביום הולדת שלה, עם כל החברות שלה. אולי, כן. ואז אולי יצא לך גם זה לראות כפיים, כן? בדיוק, זה נשמע יותר נורמלי. להופיע לחברים שלך, זה מאוד מאוד מוזר. מאוד מביך ומוזר. זה כאילו, חבר'ה, תראו, עשיתי משהו חדש, אתה יודע, כמו ילד כזה, תראו מה אני יכול לעשות. גם ככה חברים שלך, כל בדיחה שאתה זורק, שהמצאת אותה באותו רגע, כי זה... אתה זורק עליי חומרים? זורק עליי חומרים? איזה מעצבן. הנה הסטנדאפיסט הגיע. הנה הוא מנסה עלינו חומרים. הנה הסטנדאפיסט. לא, מה אתה רוצה? שלפתי משהו מצחיק. כן, זהו, נראה לי אנחנו רוצים לסיים. זהו, נראה לי. יש לך עוד נושא? שלומי, יש לך משהו שאתה רוצה... שלומי, אתה רוצה להגיד משהו? דיברנו על עולם ומלואו. בפרק הבא אנחנו עושים סיאנס, אגב. אנחנו נעשה סיאנס פעם הבאה. ונביא מישהו. לאורח בסיאנס. איזה קול. כבר חשבנו על זה. רק צריך להבין איך מעבירים את הסאונד של הכוס.
על כל אות. ונעשה סיאנס אולי נביא את סבתא שלי, כי סבתא שלי לא חיה. אתה יודע, כאילו, בסדר, היא גם הייתה בשואה, סבתא שלי למשל... הייתה בשואה גם סבתא של שי. היא לא חיה. נגיד, לי אין סבתות וסבים, אז אנחנו נעשה סיאנס. על סבתא של שי. אתם עושים, לא, אני לא חושב, יש כאילו כתוביות שעולות בזמן שהפרק מסתיים? לא. יש מוזיקה. לא. למה לא עושים את זה בפודקאסטים? אני חושב שחבל. כן? לתת תודות כאילו? שמע, יש פה תודה אחת לי. איש הסאונד, שי, איש המיקס, שי. איש האולפן, שי. שי הפקות, שי הפקה. שי הפקה. שי הפקה. כן. והבדיחות הכי טובות יכולות להיות על הכתוביות. כן, איך זה נקרא מה שאנחנו שמים פה הדבר הזה? אקוסטיקה, שי. נכון. תאורה, שי. קיר לבנים, שי. כן. מאחורי הקיר לבנים. שי. הטיח של הקיר לבנים. שי. רצפה, שטיחים. שלומי, אנחנו רוצים לאחל לך המון המון מזל טוב, לא יום הולדתך. תשמעו כל מי שלא אותך לטובה. שתישאר איתנו כמה שיותר. שתעמיס ים. תישאר איתנו כמו סבתא של יוסי. כמה שיותר. תבוא יותר. לא, חס ושלום, אני לא. לא. נכון, הבאת מפוחית ואפילו לא גם הבאתי ניגענו. מפוחית. יאללה, אולי תעשה לנו זה יהיה לכתוביות. לכתוביות. תעשה לנו מפוחית קצת. תעשה לנו פה קצת אווירת סנופקין. תעשה לנו סנופקין. אני הייתי חולה על סנופקין. רציתי להיות סנופקין. ברור, כל אחד. תמיד הוא יושב שם על המזח, יושב על המזח. בא, זורק משפטים חכמים למומין. עם חכה ועם מפוחית. איך זה בא ביחד, חכה ומפוחית? חכה, מפוחית, ואז זורק למומין משפטים ששוברים אותו, שולחים אותו, אחי, למסע. למסע, כן. תמיד כאילו... שמע, אתה... כן. ומאז מומין, כל פעם שהוא שומע קול של מפוחית, כאילו... זה עושה לו ישר... התניה פבלובית של... אוקיי, אני צריך לצאת למסע. וואו, צריך לצאת לקווסט. סליחה, חבר'ה, אני חייב ללכת. לעשות משהו עם החיים שלי. טוב, תעשה לנו קצת מפוחית. אני רוצה שדווקא יוסי יעשה מפוחית. לא, יוסי... זה לא חוכמה. זה לא חוכמה. כי אני יודע, אני יכול להראות לכם, לקהל הרחב בבית. אז אתה רוצה בעצם לעשות... אתה רוצה שיוסי ינגן גרוע, כדי שאחר כך אתה תנגן יפה. לא, אני לא אנגן אחר כך. לא, אני רוצה לנגן. לא, עזוב, יוסי לא מעניין. זה לא שאני, אני לא יודע לנגן שירים. אני סתם, אני קניתי את זה סתם שיהיה לי בבית כזה. בסדר, תן לנו. זהו? לא, אני מתבייש. אין מה להתבייש, תעשה. Hey neighbor! He was there! זה מעולה, אחי. בוא'נה, אחי, שמע. עכשיו יוסי. וואי, שמע. בוא'נה, זה מפוחית כיף, זה נראה לי... אני ממליץ... מפוחית זה כלי זין. זה כאילו כלי... זה כלי ש... בבקשה, כל אחד יכול, גבירותיי ורבותיי. כל אחד יכול. איזה מגניב זה, שמע. מצחיק שאני לא מצליח. איזה מגניב, זה ממש קל. לא מצליח. בבקשה. ושמח בן לוקח בן, ובת לוקחת בת. יפה. בוא'נה, ממש פשוט. איזה חזק זה אם אתה שר כאילו לילדים סתם בקטע של בן לוקח בת, ובת לוקחת בן, ובן לוקח בן, ובת לוקחת בת, ולפעמים יש שתי בנות ובן. ולפעמים הבת היא לא בת, היא בן. היא בן, והם בנות. זה כאילו מגניב, כי אתה יכול כזה, אתה יודע, יש לי פה מפוחית, מה קורה? אתה שולף את זה, אתה לא נראה, זה לא עם גיטרה שאתה... עם גיטרה אנשים בציפייה, הוא יביא, הוא יוציא מתישהו. במקרה, מה שלומך? במקרה אני... בדייט סתם. בדייט כזה, מה, אתה מוציא סיגריה? לא, מפוחית, במפוחית. הבאתי מפוחית. אתה כזה, גם זה נופל לך כזה מהכיס. אוי, הבאתי נכון. שכחתי, רציתי להחזיר את זה, לשים את זה במדף על זה, בדיוק, ו... טוב, אז אני אנגן. טוב, נו, אני כבר פה, נו. אני חושב שהבעיה שלך שאתה... שהוא לא מזהן. לא, אני חושב שאתה חושב, כאילו, זה מפליא אותי שאתה חושב שזה דווקא מה שמדליק בחורות, זה כאילו, כמו שתגיד בנג'ו, בנג'ו זה מוריד, נראה לי גם זה מוריד. גם זה מוריד? זאת אומרת, יעני, איזה יצור, מה רוצים עם מפוחית? זה מפוחית, זה לא. זה סתם איזה פרחה. אני חושב שאם אתה יוצא עם בחורה איכותית, ואתה מוציא את זה, והיא גם, כמו שיוסי בא להגיד, יש פה תנועת שפתיים, יש פה יכולות עם שפתיים, הוא יכול לשמוע, אמרתי לך, זה... אם אתה עם מפוחית, וגיטרה, אצבעות... וואי, כן, לגמרי, זה הוא שולט בשני דברים מאוד זה. ותוך כדי אתה סתם יושב.
טוב, יאללה, אנחנו צריכים לסיים, חבר'ה. יאללה. יום שישי, יוסי צריך לחזור הביתה. זהו. תמיד זה יוסי צריך לחזור הביתה. אנחנו רוצים לאחל למאזינים שלנו שיהיה להם יום הולדת שמח. יום הולדת שמח וסוף שבוע מקסים. ותודה למי שהזין לנו בכלל עד כה. וזהו, שיהיה לנו רק בשורות טובות. בדיוק. שכוייך.